שלום לכולם. הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של מחיית זכר עמלק, ואני לא אדבר עליו במובן הרגיל, שזה בעצם תורת הגזע של הנאצים, יותר גרוע מהם, כי היהודים בעצם היהדות המפורסמת, המורשת היהדות הרבה יותר גרועה מהחוקי הגזע של הנאצים, וזה כבר נושא שהסברנו אותו בפעמים אחרות. אני אדבר בעצם על המובן של מחיית זכר עמלק, במובן של עמלק ספק. מה זאת אומרת עמלק ספק? עמלק בגימטריה ספק. ומחיית זכר עמלק פירושו שהאדם צריך למחות מליבו את הספקות, שאדם צריך להיות בלי ספקות, להילחם בנושא של הספקות והספקנות. והרבה מאוד אנשים חרדים, מה זה נקרא חרדים? אנשים שחיים בחרדה, בפחד וחרדה, הרבה מאוד אנשים חרדים אומרים שאני כביכול סוג של עמלק. למה עמלק? כי אני מכניס בליבם ספקות. הם אומרים שהתורה שלהם נכונה, ואני מכניס להם ספק שהתורה שלהם לא נכונה, ואומרים לי שאני בעצם סוג של עמלק. ומה שבעצם יש לי לומר בנידון, שאותם אנשים שחושבים שאני עמלק, הם בעצם הקוזק הנגזל. מה זאת אומרת הקוזק הנגזל? הם גם הגנבים וגם אומרים שגנבו אותם. מה הכוונה? הכוונה היא שמצד האמת, אני נלחם בעמלק. אני אליעד כהן נלחם בעמלק. מי זה העמלק? הדתיים הם העמלק, הם הספקות. מה זאת אומרת? למה אני אומר שהדתיים הם ספקות? התשובה יותר פשוטה ממה שאני דמיין. היחיד שמפריעות לו שאלות וספקות זה השקרן. יש שתי פרספקטיבות, שתי ישויות שמפריע להם ספקות. שתי פרספקטיבות. הישות הראשונה שמפריע לספקות זה השקרנים. השקרנים מפריע להם שיש ספקות. למה? כי הספקות חושפות את השקר. ברגע שמתחילים לגלות את ה... ברגע שמתחילים לשאול את השקרן שאלות, וזה בעצם חושפים את השקר שלו. לכן השקרן הוא מאוד לא רוצה שיתינו ספק במה שהוא אומר. גם המשוגע לא רוצה שיתינו ספק במה שהוא אומר. מה גורם למשוגע להיות משוגע? מה מבסס את המשוגע כמשוגע? האמונה שלו. איך מנצצים ומנפצים אמונה? על ידי שאלות, שמתחילים לשאול שאלות. מי אמר שזה נכון? אולי ההפך הוא נכון? וכו' וכו'. והשאלות שבעצם האדם שואל על האמונה, זה בעצם הניתוץ של השקר. ולכן, הישות הראשונה שסובלת מאוד מספקות, זה הישות של השקר. השקר לא רוצה שיעשו ספקות, לכן הוא נלחם בעמלק, אבל הוא בעצם נלחם בעמלק מתוך אינטרס לשמר את עמלק. הוא בעצם העמלק בכבודו ובעצמו. הוא בעצם משקר. והוא כדי לשמר את השקר שלו אומר לך, אל תטיל ספק, אל תטיל ספק. שזה מה שדתיים עושים. אומרים, אסור לשאול, אסור להטיל ספקות. יחד עם זאת, יש עוד ישות שגם היא לא רוצה ספקות. ישות שגם היא נלחמת בספקות. מי הישות השנייה שנלחמת בספקות? זאת האמת. האמת מאוד לא אוהבת ספקות. כי אדם שחי בספקות הוא לא אדם אמיתי. האמת רוצה שהאדם ידע אותה. מי מעודד את האדם להאמין? השקר. השקרנים אומרים לך תאמין, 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 כן? כי את השקר אי אפשר לדעת. את השקר אפשר רק להאמין בו, אי אפשר לדעת אותו. האמת לעומת זאת אפשר לדעת אותה, ולכן האמת גם היא נלחמת בספקות. האמת אומרת לך, אל תחיה בספק, אל תחיה בספק. עכשיו, מי פה העמלקי ומי פה הצדיק שנלחם בעמלק? העמלקי זה הדתיים שחיים בספקות, שאומרים לך, למרות שיש לך שאלות, תמשיך להאמין. זה הדתיים שאומרים לך, יש שאלות שאסור לשאול, אסור לשאול מי ברא את אלוהים. אסור לשאול מה היה לפני בריאת העולם, אסור לשאול שאלות על מהות האלוהים, כן? הם העמלקים, הם מעודדים אותך לחיות בספקות, הם לא נלחמים בעמלק בספקות. ויותר גרוע מזה, הם הקוזק הנגזל, כי הם העמלק, שכאשר אתה אומר לו, אתה עמלק, אומר לך, אל תטיל בי ספק, אל תטיל בי ספק, כל משוגעים, תגיד לו, אתה משוגע, אתה נוכל, תגיד לך, לא, אל תטיל בי ספק, אל תטיל בי ספק, זה המשוגעים הדתיים. שזה כמובן גם האדם עצמו שמפחד לשאול שאלות על השכל שלו, זה גם נקרא משוגע. שזה בעצם, אני הסברתי ואני אסביר עוד פעם, כאשר אני מדבר על הדתיים, אני תמיד מדבר גם על הדתיים כפשוטו,
וגם על הרכיב הדתי, על השיגעון הדתי שנמצא בתוך כל אחד ואחד, כי גם בן אדם אתאיסט, גם הוא בצורה כזו או אחרת הוא דתי. זה מה יש. בצורת חשיבה של הדתי כולם סובלים ממנה. ולעומת זאת הצדיק האמיתי שנלחם בעמלק, מחות תמחה את זכר עמלק מתח עד השמיים לא תשכח, תמחה את זכר עמלק בצורה טוטלית. מי נלחם בעמלק? אני. כי במי אני נלחם? בספקות. אל תחיה בספק, אל תגיד אולי, אל תחיה בחוסר ודאות, תרגיע לידיעת מחויב המציאות, תגיע למצב של ודאות מוחלטת של ידיעת המחויב. ואיך נלחמים בספק? איך אפשר ללחם בעמלק? איך לעקור את שורש עמלק בשורשו? על ידי שמשתמשים בטקטיקה של היריב נגדו. הטקטיקה של היריב זה לתת לך לחיות בספקות, באמונה. הוא אומר לך, תאמין, תאמין, תהיה בספק, תאמין שהתורה נכונה, נעשה ונשמע. שורש כל הצרות זה האמונה, נעשה ונשמע, זה השורש של הצרה. הצרה, הצורה שקוראים לה התורה היהודית, מה השורש שלה, מה זה? האמונה, שאמרו נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, זה רק אנשים פסיכים, מה אומרים נעשה ונשמע. הדתיים מתביישים, אומרים, תראה, החילונים אומרים, דרווין אמר שאדם בא מהקוף, כאילו שהם יותר חכמים. ואבות אבותיכם שעבדו אלילים ואמרו, הסתכלו על עגל זהב, אמרו, אלה אלוהיך ישראל. זה היה אבותיהם של היהודים. הם יותר טובים מקופים, שעבדו, אמרו, נעשה ונשמע. ראו איזה מישהו בשמה, אמרו, אתה אלוהים. זה יותר טוב מקופים? זה יותר גרוע מקופים. כי הקוף הוא קוף. לפחות האדם התפתח. אבל היהודים היו קופים ונשארו קופים. הטמטום, השיגעון, נשאר להם אותו דבר. המחלת האמונה נשארה בהם. לא התרפאו, לא יצאו עדיין מהספארי. מה שאני בעצם בא לומר, הדרך להילחם בעמלק זה על ידי השימוש בטקטיקה שלו נגדו. הוא אומר לך, מכניס לך ספקות, אומר לך, רגע, מי אמר שכל אחד? מי אמר שכל אחד? מי אמר שכל אחד? והדרך להילחם בספק הזה, היא על ידי ספקות, שאתה מטיל ספק בספק. כל פעם שאתה שואל את עצמך, מי אמר שזה אחד? אולי זה לא אחד? תגיד את זה אחד, ומי אמר שזה לא אחד? אולי זה כן אחד? פשוט לקסח את השאלות עם שאלות. רבי נחמן אמר, בסיפור המעשיות במעשה על אחי גר, בסוף הסיפור אמר, מי הרג את כל השדים? איך השדים נהרגו? על ידי המלחמה שהייתה שם. הייתה מלחמה בין השדים, ואז הם נהרגו. מה הכוונה? יש הרבה רבנים, דוגמה, הרבה גורים, כן, שהם מעודדים את השלום, רואים, צריך שלום, לקבל את כולם, להיות סבלן לכולם, כל השיטות טובות, אנחנו לא רוצים להיכנס למחלוקת. כפי שכבר הסברתי, הבריחה של אנשים במחלוקת זה רק בגלל שהם פחדנים. למה? כי הם יודעים שאם הם יצטרכו להוכיח שהם עצמם צודקים, לא יכולים, כי הם גם משקרים. אז אמרו לך, אומרים, תגיד שכולם צודקים, יש איזה רבי אחד שאומר, אני, העניין שלי זה רק השלום, אני מעודד את השלום, מעודד את השלום. איזה מעודד את השלום? אתה מעודד את הטיפשות. אתה יודע שאם התחילו לשאול אותך שאלות, יגלו שאתה נוכל. לכן אתה אומר, אני מעודד את השלום, כי אתה לא רוצה, כי כל פעם שאומרים לך, אתה נוכל, אתה אומר, אני מעודד את השלום, מעודד את השלום. איזה מעודד את השלום? אתה משוגע. אתה משוגע בבית משוגעים, אתה אומר לו, תקשיב, אתה טועה. אתה עושה טעות מחלו, אני מעודד את השלום, אז אני לא רוצה להתבקר איתך, אני מעודד את השלום. איזה מעודד את השלום? אתה מעודד את השיגעון. האמת מעודדת את המלחמה, תלחם, תוכיח שאתה צודק, תברר מה האמת, תהיה איש אמת. ולכן האדם צריך לעודד את המלחמה האינטלקטואלית, להילחם בראש, מה אמת, זה אמת או זה אמת, זה אמת או זה אמת, זה אמת או זה אמת, עד שבסופו של דבר האדם מבאר את זרע עמלק בשלמות. ועכשיו אני אוסיף ואגיד שיש גם פרספקטיבה הפוכה. מצד האמת צריך את עמלק. צריך ספקות, וכל המשמעות של העולם שלנו, כל הריגושים, כל האינטראקציה פה זה בגלל ספקות. אם האדם היה יודע מראש את כל מה שהיה, את כל מה שעובב, את כל מה שיהיה, לא היה שום משמעות לחיים. מי שיחשוב על זה יראה שאם הוא היה יודע תמיד את כל מה שהיה, את כל מה שקורה ואת כל מה שיהיה, לא היה שום משמעות לשום דבר, כי הוא היה חווה חוויית מציאות אחרת לגמרי. להתבונן ולראות שאני צודק. ולכן זה אומר שכל חוויית המציאות שלנו בנפרדות היא בזכות עמלק, בזכות הספקות. אלא מה? שעמלק זה טוב רק אחרי שיש לך את הדעת האמיתית. אחרי שאתה יודע שהכל זה אחד, עכשיו אתה יכול לחיות בספקות. דהיינו, הספקות הם טובים רק בנפרדות, אבל באחדות אסור, בפנימיות שלך אסור שיהיה לך ספקות. ובשורה התחתונה, מחו תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים אל תשכח. אל תפחד מאמונה,
כי אמונה פירושו ספק. אמונה היא שורש הרע. האמונה של האדם היא שורש כל הצרות שבעולם, כי יש לו בעצם ספקות. ואיך שאמרנו, נסכם ונאמר, הדרך ללחם בספקות, זה על ידי הספקות. פשוט, תטיל ספק, תברר את האמת, ואז האדם מגלה, על זה שהוא כל הזמן שואל, מה האמת, מה האמת? אז הוא מגלה שהכל אחד, והוא חי חיים טובים באמת. תודה.